זה היה בשעה שנייה. אז כאילו, אני הלכתי למנהלה, כי זה קרה, וזה היה בשעה שנייה. אז הוא אומר, לא אכלתי, לא שתיתי, לא הספקתי לאכול, לשתות. אפילו את האוכל שהביאו לי מהבית לא הספקתי לאכול. סבבה, מביא תעודת. יש לי פילטר. תקשיבו, תקף אותי פילטר, כאילו. אז הלכתי למנהלה עם חברה וזה, ואז חזרה לכיתה כי במילא היה שיעור, ואז אני הייתי כאילו במנהלה גם בהפסקה. כל היום הייתי במנהלה עד השעה הרביעית. בשעה הרביעית ההורים שלי באו לקחו אותי. סבבה, עכשיו החברות שלי הנדירות, הייתי בהפסקה, יצאו מהשיעור לבוא אליי וזה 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 וזה. נדירות, פשוט נדירות, מאחלת לכולם. הפילטר חזר. תקשיבו, הפילטר חזר וזה מתחיל לעצבן אותי. לא לפנות. לא לפנות. סבבוש? לא לפנות. כשהוא יכול לקקות זה, לא משנה, בקיצר. היה לי עכשיו הודעה מהטלפון. סבבה, החברות שלי המדהימות היו איתי בהפסקה. בהפסקה. בשיעורים הם יצאו לי, באמת מאחלת לכולם. חברות כאלה מדהימות, מאחלת לכולם, באמת, באמת. יש להם גם בקשר טוב, וכמה שנים וזה. מפתה צצתה. חבוב. קיצר, אני סוטה מהנושא. שנייה. זה היה סבבה. עוד פעם הפילטר תקע, אין לי כוח אליו, באמת. עכשיו, אני הייתי איתם, ואז ההורים שלי באו לקחת אותי וזה, ואז הלכנו לקופת חולים, ואז הייתי צריכה ללכת למיון. מיון. הלכתי למיון, ואז גילו שהיד שלי, פוף, יצא במקום. פשוט יצא, כאילו, היא כזה הסתובבה. יצא מהמקום. גילו את זה, ואז שמו לי שמו לי כזה דבר כזה שמקבע את העין מהרשת הזאת. ואז כל יום הייתי צריכה לעשות את זה פיזיותרפיה. וזה הסיוט כמובן. ואני עוד שנייה מסיימת את הסרטון ונשברה לי הציפורן. אני אדביק ונחזור לחלק 5.